שלום. אנחנו מארחים היום את גליה שכטר. היא בעלת עסק קטן בגליל שעוסק בסיוע שיווקי לעסקים קטנים אחרים. נכון? נכון. מהם התפקידים, מהם המעשים, הפעולות שאתה או את צריכים לעשות כמנהל השיווק של העסק שלכם? אני חושבת שבשביל לעשות את הדברים בצורה באמת מאורגנת ומתוכננת, שזה משהו שאני מאמינה שהוא מאוד נחוץ בשיווק, ההתחלה היא בבניית תשתית שיווקית לעסק. מה זה תשתית שיווקית לעסק? אוקיי, אז קודם כל זה בניית זהות שיווקית. זה קבלת החלטות שיווקיות מאוד ברורות וחד משמעיות, שנותנות תשובה על 5 שאלות. מי משווק? מה משווקים? למי משווקים? מתי משווקים? וכיצד משווקים? מתחילים ממש מההתחלה, קודם כל מלהבין בכלל מה הייעוד של העסק שלי. לעשות את המעבר הזה מי אני מאמן עסקי, לבעצם אני בונה פה או מקים פה איזושהי מסגרת עסקית, שבעצם להבין מה המטרות שלה, להבין מה החזון, בכלל לאן אני רוצה להגיע. מעבר לאן אני רוצה לאמן אנשים, אוקיי, אבל איפה אני רואה את עצמי בעוד 5 שנים, אוקיי? כי תזכרו שאנחנו זורעים היום את הזרעים למחר, זאת אומרת, אם אני עוד 5 שנים רוצה להיות בעלת בית ספר לאימון, נגיד, אני צריכה להתחיל לזרוע את הזרעים היום, כדי לקצור את הפירות בהמשך. אוקיי, אז דיברנו על תפקיד אחד של בעל העסק כמנהל שיווק, וזה לקבל סל של החלטות ראשוניות. נכון. מה עוד בעל העסק צריך לעשות כמנהל השיווק של עצמו? תפקידים נוספים, אחרי באמת גיבוש הזהות השיווקית, זה בעצם לבדוק את כל תהליכי המכירה שמתקיימים בעסק, מול אותם קהלי יעד שהגדרנו בשלב הקודם, וגם מול המוצרים שאנחנו מוכרים. לראות כל מוצר בנפרד, איך אנחנו הולכים למכור אותו בעצם לקהלי היעד, באיזה ערוצי שיווק. וכשאנחנו עובדים מול קהלי היעד שלנו, בעצם איפה אנחנו יכולים לפגוש אותם, איפה אנחנו יכולים למכור להם. מאיפה בעל עסק יודע את כל הדברים האלה? פה כבר באמת נכנסת שאלה מאוד מאוד חשובה, שהיא תלווה את בעלת העסק לכל אורך הדרך, כי היא באמת מתחילה מההתחלה והיא ממשיכה forever מה שנקרא, וזה אם אני לא יודע, האם אני משקיע את הזמן ועושה את הדברים בעצמי, לכאורה יש הרבה מאוד חומר בגוגל, אפשר לעשות חיפושים ולראות הרבה מאוד חומרים חינמיים שמחולקים ואפשר פשוט להשקיע זמן ולקרוא. צריך להבין שזה לוקח הרבה זמן, ואם יש משהו שאין לבעל עסק זה זמן. או אפשר להגיד, אוקיי, אני בתחומים מסוימים מחליט כל מה שאני אולי לא יכול בעצמי לעשות או לא רוצה, אני אפנה לאיזושהי עזרה חיצונית. אחרי שבעצם הבנו מי קהלי היעד שלנו, איפה אנחנו יכולים לפגוש אותם, אנחנו נתחיל בעצם לייצר את החומרים השיווקיים. מה זה חומרים שיווקיים? אגב, רק אני אקדים, וגם זה על בסיס בכלל תוכנית עבודה שעשינו, תוכנית פעילות שיווקית. לאלה מכם שרוצים לדעת קצת יותר על הכנת תוכנית שיווקית, אתם יכולים לפנות באתר לסרטים שבהם אנחנו דנים בהכנת התוכנית השיווקית, ותוכלו להבין קצת יותר מה זה אומר. אבל אנחנו נחזור עכשיו, אוקיי, צריך להכין גם את התוכנית, וצריך לבצע אותה. רגע, אנחנו עוד לא בביצוע, יש עוד לא בביצוע. השלב הבא זה בעצם לבחון כל ערוץ שיווקי שאנחנו פועלים בו. החלטנו כבר שאנחנו מקימים אתר, החלטנו שאנחנו פותחים דף פייסבוק, החלטנו שאנחנו כותבים בלוג, החלטנו שאנחנו עושים יחסי ציבור, לא משנה, כל פעילות שיווקית שהחלטנו שאנחנו רוצים לבצע אותה, צריך להכין לחומרים שיווקיים. אוקיי? אז צריך להכין את החומרים האלו. אז אנחנו לגבי כל ערוץ שיווקי, אנחנו נעשה רשימה של כל החומרים השיווקיים שאנחנו צריכים, על מנת שנוכל להתחיל לפעול בערוץ הזה. בעל עסק יכול להכין את כל זה לבד? אני מכירה בודדים שעושים את כל זה לבד ובהצלחה. אוקיי, השלב הבא זה באמת יישום התוכנית שלנו, אוקיי? צריך פשוט להתחיל לעשות, צריך להתחיל להעלות תכנים לאתר שלנו, צריך להעלות סטטוסים לפייסבוק שלנו, צריך לעלות פוסטים, אוקיי? בתדירות שהגדרנו ולפי תוכנית העבודה שלנו, בפועל צריך לעשות את זה, זה לוקח הרבה שעות. שלטים למבצע, וצריך לעשות פלייר ולשים אותו בתיבות הדואר, וצריך לעשות 1001 פעולות. אבל בכל מקרה, ופה אני חייב להוסיף,
פעולות השיווק של העסק, כל עסק, לא יכולות להיפסק. זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שאתה עושה את כל השיווק שלך בינואר, ואחר כך שנה שלמה חי מהתוצאות. אין דבר כזה. השיווק הוא רצף של פעולות על פני כל חודשי השנה, עושים את התוכנית ואחר כך מבצעים אותה, אבל אין דבר כזה חודש בלי פעולות שיווקיות, כי אחרת לא יהיו לקוחות ולא יהיו הכנסות. אז תודה רבה לגלי שכטר. תודה לכם. רוצים לקבל ללא תשלום את הסרטים המלאים ממכון השיווק הישראלי? הקליקו כאן למטה ורשמו. ואל תשכחו להקליק כאן למעלה ולהצטרף לערוץ מכון השיווק הישראלי ביוטיוב.